חלק גדול מהמסלול שלי. עשינו מחסום בבטיבה. זה בעצם צומת מאוד גדולה ששולט על כל האזור הדרומי של שכם, בעצם כל הכניסה של הכפרים מסביב. הייתה אמורה להיות מנותבת דרך המחסום הזה. לצורך העניין, השתלטנו על בית של פלסטיני שהיה בסמוך לצומת. ובעצם כל החיילים ישנים בתוך הבית, הפך להיות מוצב לכל דבר, מחלקה שלמה, יש 20 ומשהו חיילים, ויש עמדות על הבית, שגם מגנות על המחסום, על החיילים שנמצאים במחסום. וזה שטח סטרילי, לערבים אסור להתקרב לבית, הם יודעים את זה. סוג של, לא יודע, חוק של common sense כזה, שלא מתקרבים לבית, יש שם חיילים, אם אתה מתקרב, יראו בך. ובאותו יום אני נמצא על העמדה מעל הבית, ובחור זקן עובר שם, כנראה איזשהו זקן שמשהו לא בסדר בראש, אולי היה איזה סבל מאיזשהו פיגור או משהו, ועובר שם ומתקרב ובא להיכנס לבית. אני בשלב הזה דורך את הנשק, יורה באוויר, צועק אליו, לך מכאן, רוח מנון, הוא לא שומע אותי. אני מגיע לשלב שבו אני כבר אמור לראות בו, הוא עבר את הקו האדום, אני אמור לראות בו, לראות לו לרגליים. ואני לא יורה, כאילו, לא רציתי לראות בו, ידעתי שמכזה קרוב אני עלול להרוג אותו, והוא לא עשה שום דבר. בשלב הזה, למזלי, מגיע פלסטיני שרואה אותו שהוא מתקרב, בא, תופס אותו, מושך אותו בחזרה לציר, ואני בעצם, כאילו, אני מאוד שמח שלא הריתי בו, אבל אני גם יודע שרוב החיילים במחלקה שלי סביר להניח שהיו יורים בו בשלב הזה. לא סיפרתי לאף אחד את הסיפור הזה, פשוט, אפילו לא לחיילים, אפילו לא לחברים. אולי באיזשהו מקום הייתי קצת נבוך מזה שהייתי אמור לראות בו ולא יריתי בו. אולי פחדתי מעונש, אני לא כך זוכר מה עבר לי בראש באותו זמן. פשוט פחדתי מהתגובות.